אנחנו רוצים עכשיו לצרף לדיון שלנו את מנהל חדר המיון באיכילוב, הפרופסור פיני הלפרין. שלום אדוני, בוקר טוב. בוקר טוב, שלום. אז גם באיכילוב מאושפז חולה אחד בבידוד, כרגע מצבו קל עד כמה שאנחנו מבינים. נכון. עד כמה אתם ערוכים לקורונה, הפרופסור הלפרין? אנחנו ערוכים לדעתי לא רע, אנחנו ממשיכים בהיערכות, יש תהליך סדור שהנהלת בית החולים מובילה כמו כל בתי החולים בארץ, כך שאנחנו צופים שבמידה ותהיה החמרה בפנייה של חולים, אנחנו נוכל להתמודד. כמובן שיש גבול עליון להתמודדות, אבל בשלב הזה מצבנו טוב ויש מספר מאוד מצומצם כרגע של חולים ושל פניות. אתה אומר מספר מאוד מצומצם, אבל אנחנו, אתה יודע, אנחנו עדיין, אומנם בשלהי החורף, אבל עדיין סופגים את תוצאותיו ויש הרבה מאוד חולים גם במחלות אחרות. כמה חולי קורונה תוכלו לספוג, מה שנקרא, בבית החולים? אין מספר אחד ברור, כי זה תלוי כמובן בחומרת החולים, זה תלוי כמה מהם יצטרכו להיות בטיפול נמרץ, יצטרכו להיות מונשמים, בית החולים נערך עם מחלקות מיוחדות, נכון לרגע המחלקות האלה ריקות לשמחתי, ובמידה ויהיה צורך כמובן שאנחנו נפעל לפי הנהלים שתרגלנו כבר בעבר במגפות אחרות כמו סארס וכמו הקורונה הקודם וכמו מרס, היינו בקטע הזה כבר בעבר. אנחנו יודעים שמלבד מיטות יש עוד אלמנט מאוד חשוב בכל הסיפור הזה. רבים מאוד מהחולים בקורונה זקוקים למכונות הנשמה. יש מספיק מכונות הנשמה כרגע, וגם אנחנו יודעים שאי אפשר להשתמש בהן אחר כך לעוד מישהו בגלל שהן עלולות להעביר את הנגיף. קודם כל, למדינת ישראל יש מלאי של מכונות הנשמה שהוקם כבר לפני כ-20 שנה, הוא נמצא במשרד הבריאות, כך שלמשרד הבריאות יש מספר משמעותי שצריך לפנות אליהם כמובן לגבי הפרטים המדויקים, שמכונות שהוא אמור וערוך לספק לבתי החולים במידת הצורך. לבתי החולים יש מכונות משלהם כמובן, וזה לא מדויק שמכונה שהשתמשת אצל חולי קורונה לא תוכל להשתמש הלאה, בגלל שיש מערכות פילטרציה, יש דרכים לנקות את המכונה, כך שנכון לרגע אנחנו נמצאים רחוק מאוד מהיכולות המלאות שלנו. אבל אתם צופים מחסור או לא צופים מחסור במספר המכונות? אין דרך לדעת. יש מאות רבות של מכונות הנשמה במלאי משרד הבריאות. אנחנו לא התחלנו אפילו, יש לנו חולה אחד מונשם במדינת ישראל, כך שאנחנו לא התחלנו אפילו למצות את המלאי הזה. כמובן שלא ניתן לדעת לאן זה יתפתח, אבל במידה ויהיו אלפי חולים, תהיה לנו בעיה. אני לא יכול לדעת שיהיו אלפי חולים, אני מאוד מקווה שלא יהיו. במידה ויהיו לנו עשרות או אפילו מאות חולים, אנחנו ערוכים לזה. אבל אם יהיו אלפי חולים, אתם בברוך. זאת אומרת, כל מערכת הבריאות היא בברוך, כי אין מספיק מכונות הנשמה. אין מדינה בעולם שיכולה להנשים אלפי חולים בו זמנית, אבל אני לא חושב שאנחנו בכלל מסתכלים על מהלך כזה. כולנו מקווים שזה לא יגיע, ואני חושב שהצעדים שננקטים כרגע זה בדיוק חלק מן המהלך שאמור להקטין את היכולת של הווירוס להתפשט ולהגיע למספרים כאלה. פרופסור הלפרין, מגיע אדם שיש לו תסמינים של קורונה, אתם מגלים, לא אתם, אבל במערכת הבריאות מגלים שהוא חולה בקורונה, ואז מתברר שלא יודעים מאיפה הוא נדבק. מה המשמעות של הדבר הזה? כי עד עכשיו לא שמענו על מהלך כזה בישראל. המשמעות היחידה מבחינתנו היא שבעבר היה לנו מהלך פשוט מאוד לדעת אם החולה חשוד או לא, בזה שתשאלנו אותו אם חזרת מחול. וכרגע למעשה כל חולה כמעט עם מחלה נשימתית הוא פוטנציאל לקורונה. אנחנו נערכים גם לזה. אנחנו משנים את הנהלים הפנימיים שלנו, אנחנו מתמגנים יותר כשאנחנו פונים לאנשים עם מערכת של פגיעה נשימתית, ואנחנו נצטרך להתמודד. אבל זה אומר פרופסור הלפרין, שמסתובבים אולי אפילו בחוץ, לא רק בבידוד, אנשים שנושאים את הנגיף הזה, אנשים חולים. זה נכון. זה מה יש. כל שנה יש מאות אלפי אנשים שלוקים בשפעת. כל שנה יש אלפי אנשים שלוקים בחצבת, שמחלות הרבה יותר מדבקות. נכון שהתמותה שלהם יותר נמוכה, אבל מדובר בסך הכל בעוד מגפה אחת שבה אנחנו מטפלים. אני לא מזלזל בה בכלל. כולנו לוקחים אותה נורא ברצינות. אבל צריך להבין שמדובר במדרגה של התמודדות עם מגפות שכבר התמודדנו איתן בעבר. כן, אתה שומע את הנחיות משרד הבריאות עוקב אחריהם ומקבל אותן אפילו ישירות. אתה חושב שהצעדים האלה קיצוניים או שמדובר בצעדים מידתיים שהמדינה זקוקה להם?
אני לא אפידמיולוג, אני לא מומחה להתפשטות מחלות מדבקות, ואני משאיר את ההחלטות האלה למקבלי ההחלטות. הערה היחידה שיש לי, שמי שלא מבין בנושא, בין אם זה בתקשורת, בין אם זה אצל חברי הרופאים, כדאי אולי שימנע מהתבטאות בתחומי שבה הוא לא מומחה, וגם לזכור שמי שצריך לקבל את ההחלטות עומד בפני מצב הרבה יותר קשה מאשר מי שיכול רק לדבר ולא לקבל החלטות. אוקיי, הפרופסור פיני אלפרין, תודה רבה לך על הדברים האלה.